一番好きなのはタバコを吸うこと。あなたがいつも吸ったジプシーの絵の描いてある両切りの美味しいタバコ。昔の女優のように加えタバコで煙が目に染みて、そして私は涙を流す。別に気にしない、あなたが帰るまで。לפעמים נראה כאילו כל מה שאני עושה זה לשבת בבתי קפה לדבר על החיים שלנו, ולפעמים נראה כאילו כל מה שאני רוצה זה לחכות שמשהו יקרה. תראי, שמישהו יזיז אותנו. זה דור שלם של אנשים שלא אכפת להם כמעט מכלום, מי לישון, מתי לקום, ואיפה הזהות שלנו. זה שערות מפלסטיק או זה אמיתי? תקשיבי די-ג'יי, זה לא שם פרטי, למרות שחצי תל אביב תסתובב כשתצעקי. כמרי גם אני שיניתה סופטי ותשי ונמידה כמרי גם אני שיניתה בזני כינישיני אנתה גא קייר מדי בזני כינישיני אנתה גא קייר מדי. ולפעמים נראה כאילו כל מה שאני עושה זה לשבת בבתי קפה לתכנן את העתיד שלנו, ותוכניות שלום ותוקשו וחצי מנחה. איך כסף זה דבר יפה כשהוא הולך איתנו. אז שמישהו יוציא לו את הבטריה מהגב, כי הוא רוצה הכל והוא חייב עכשיו להשתנות. הוא לא ייתן לזה לקרות, לא לא, הוא לא ייתן לזה להיות, כי שנתיים של טיפול כבר לא עוזרות. כמרי גם אני שיניתה סופטי ותשי ונמידה ונרס בזני כינישני אנתה גא קייר מדי בזני כינישני אנתה גא קייר מדי. לפעמים נראה כאילו כל מה שאני עושה זה לשבת בבתי קפה ולשחק את התפקיד שלנו, שזה תפקיד חשוב. בחור רגיש שלא לוקח אחריות על מה שהוא עושה. איך אושר זה דבר יפה שיחלקו גם לנו. תראה אריאל, זה דור שלם של אנשים שלא אכפת להם כמעט מכלום, עם מי לישון, עם מי לקום. תגידו איפה הילדות שלנו, בתוך מחשב, בתוך אתר של כמה מופרעים שכבר איבדו את הרצון שיהיו להם פנים. 一番好きなのはタバコを吸うこと。あなたがいつも吸ったジプシーの絵の描いてある両切りの美味しいタバコ。昔の女優のようにくわえタバコで煙が目に染みて、そして私は涙を流す。別に気にしない、あなたが帰るまでに。